אמרתי לכם פעם מה אומר רבנו הארי, ביותו מרן הרב עובדיה, שתגן עלינו ועל כל ישראל. רבנו הארי הקדוש, שתגן על כל ישראל. אומר רבנו הארי על הפסוק, נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. מה זה? נשמה, אתם יודעים, בדרגות שיש נרנה חי, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. זה הופך, זה מלמעלה למטה למעלה. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. אחי חביבי, מי זוכה היום? מי זוכה היום להגיע לדרגות האלה? אחד בעולם הגיע לדרגת יחידה, שזה היה משה רבנו. מי מגיע לדרגות האלה? מי מגיע לנשמה? מי מגיע לדרגות האלה? אבל אומר רבנו הארי, נותן נשמה לעם עליה. מי שנמצא בארץ ישראל יש לו דרגת נשמה כביכול. אבל מי שגר בחוץ לארץ הוא נמוך. אומר רבנו הארי, לכן אסביר לך. למה? עושים בארץ ישראל יום אחד כל החגים, מחוץ לארץ יומיים. למה? שאלתם את עצמכם פעם? כל חג יומיים, ליל הסדר פעמיים יש להם. סוכות פעמיים, שבועות פעמיים. הכל דאבל. למה? מה זה? בשביל מה זה טוב? מילא פעם, כמו שהגמרא אומרת, מסכת סוכה, מסכת ראש השנה. אני מבין, היו עושים את זה בגלל שפחדו ששם הם לא יודעים את התאריך. הם לא בקיאים בכיבוי הדרכה, בסדר. אבל היום שיש לנו כבר לוח, למה הם צריכים יומיים? יום אחד ודי, כמו פה. טוב, בפשט, הגמרא אומרת, למה היום עושים את זה יומיים? משום דשלחו מיתם, יזהרו מנהג אבותיכם בידכם, דזמלין גזרה מלכות הרשעה גזרה על ישראל, וחס ושלום יחזור הדבר לקלקולות, תמשיכו לשמור. הבנתי, זה לפי הגמרא. מה הקבלה? אומר רבנו הארי, תקשיבו טוב, דע לך. נותן נשמה לעם עליה ורוח להולכים בה. מי שיש לו רוח זה נמוך, נשמה זה גבוה. אומר רבנו הארי, לתקן בחוץ לארץ מה שמתקנים בארץ ישראל ביום אחד, שם צריך יומיים. אומר רבנו הארי, דע לך, אפילו יהיה הצדיק הגדול ביותר ויגור בחוץ לארץ ויעשה מעשים נשגבים, לא ישווה לאיש הפשוט עם המצוות הפשוטות בארץ ישראל. אתם שומעים מה שאני מדבר איתכם? שאתם יושנים בעמידה.